אחד בהמשך הדברים של סגנית ראש העיר פה, שזה חשוב, אחד הדברים החשובים שהיא אמרה זה בעצם שההנגשה לנכים נתבצעת על ידי רמפה מעץ. בתל אביב אנחנו נלחמנו והלכנו עד בית משפט לזה ששפכו בדיוק על החוף באופן לא חוקי. אז כל הכבוד לעיריית נתניה שהיא מדגישה את העניין של ההנגשה לנכים צריכה להתבצע בדרכים יותר אקולוגיות מאשר בטון. זה היה חשוב לי להגיד. עכשיו ככה, לגבי הפאנל שיש פה כיום, אנחנו כינסנו היום, אני רק אתן איזשהו מבוא. לפני שנתיים אנחנו התנגדנו לנושא של הרחבת הטלס בתל אביב, שם היה מהלך מאוד קיצוני של הרס וצמצום שטח חולים של רופאי מרכז תל אביב. גם לאחר הכנס עשינו חושבים איך אפשר להרחיב את הפעילות. אני בצד ידידה, ככה נכנסתי יותר לעניינים האקולוגיים, שם בראשונה בחיי התוודעתי לחוות הדממה, ושם היום הגיעו עירית וגור רוטר. ושם בעצם ניסיתי להבין מה המשמעות של קהילה אקולוגית, מה המשמעות של חיים בקהילה אקולוגית. ומשם באמת המשכתי הלאה לעוד פרויקטים בתל אביב. אני לא אעלה אתכם את הרשימה הארוכה. בין היתר נלחמנו על נכס החוף האחרון בתל אביב. שם נמצא אלון אלירן, שהוא אחד מהאנשים שמובילים לשימור הרכס החוקר בתחום תל אביב בתל ברוך. כל הכבוד לו. עוד פרויקטים כאלה ואחרים. אז אני אציג את האורחים, שלום. אני אציג את האורחים שיש איתנו היום. יש לנו את גור רותם, הוא אגרונום בעל תואר שני באקולוגיה, והוא מרצה ומדריך בקורסים באקולוגיה מעשית, והוא גם מתכנן בפרמקלצ'ר. ובעל חוות אדממה, שהיא נמצאת במושב ניר משה. שהיא וטרינרית בעלת התמחות במקור התרופות ובריאות הציבור. קדיטה יש פעילה אקולוגית מאוד ענפה בתוך היישוב. נמצא איתנו גל לוין גנצקי, הוא בן קיבוץ נווה איתן, חלוץ בתחום ייצור מגרות אופניים, כיפות גיאודזיות, מפתח טכנולוגיות שוחות. ואלון אלירן נמצא איתנו, שהוא נציג של קהילת בעיר. דוקטורנט ללימודי סביבה באוניברסיטת תל אביב. ואחד מהחלוצים, כלומר, אנשים שמצילים שמורות טבע בתל אביב, הוא מרכז מדינות קהילתיות, איש רב מעשי. אשמח קודם כל לשאול את גור כמה שאלות. פותח את הפאנל איתך. מה שאני אשמח לשאול, אני קראתי שבעצם התחלתם את הפעילות אחרי, כלומר, החשיבה לבנות את החווה לאחר שהייתם בפסטיבל בראשית של 1999. אז מה שהייתי רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, מה היה החזון שעמד לנגד עיניך, כלומר לנגד עיניכם, כשהייתם בתחילת דרככם בניר משה? כלומר, שרק הקמתם את האדמה. אני אשמח שתתן כמה מילים. אשמח מאוד. השאלה אם אני יכול לדבר בלי מיקרופון. כן, אבל אולי תעמוד, מאחורה לא רואים. טוב, הסיפור כזה. היינו בגן שומרון ב-99, כל המשפחה, כל הילדים,
וזוג סטנדרטי לחלוטין, אקדמיים רצים אחרי המזגן הבא וצורק את הרכב וככה, ופתאום אנחנו הגענו לאיזשהו מקום, לאיזשהו חלל, שהתחושה הייתה שאנחנו הגענו לאיזושהי משפחה, לאיזשהו שבט, א' שלא ידענו שקיים, ולא ידענו שאנחנו שייכים אליו. ואז כשחזרנו הביתה, לא, אני אספר לך רגע על מה שקרה שם, היה חום מילים לוטן, כמו שתמיד ברגע האחרון, לפני פסטיבלים, מתרגלים לך ברגע האחרון, בנו שם איזושהי נחקה קטנה, ישיבה של איזה ארבעה אנשים, מהאדמה. הרעיון שאפשר לבנות מהאדמה, אני יודע שחצי משות זה גם חצי משות גרה באדמה, אבל שהארץ זה שזה משהו שכדאי ונעים יותר מאשר הקירות הכל כך רגילים האלה, זה היה משהו של וואו. ואחר כך לראות את אחד הילדים, הילדים שנרגו עם כל מיני פריצרים וקיבלו כסף על כל שפריץ ככה לרענן, ומרחוק ככה אחד הילדים נכשל ואנחנו ככה נקפוץ ולא, מישהו היה נקל את הדרך, הוא היה וואו, זה משהו וכל ההוואי שם ואז חזרנו הביתה, מסתכלים אחד על השני ואנחנו צריכים פה גרים לגנגל יש לנו בית גדול, אדמה, שכנים נכבדים באמת שהכל טוב אמרנו, אבל בכל זאת דבר כזה, למה שאנחנו ניסע ארבעה ימים בשנה כשאנחנו יכולים כאן לחיות את זה בעצם כל יום? ואז נמצא שבוע שאנחנו עוד על פיום הקאצ'ר ואני אקולוג מהפקולטה, אבל לא מעבר לזה, זה משהו כזה של הידע, אבל לא מעבר ופתחנו את המקום, מאז בעצם גרים כמה אנשים וזה לא שאנחנו ידענו, זה לא שהייתה איזושהי תוכנית או חזון מעבר לנושא של קהילתיות להבין בעצם שהאדמה, לא שלנו, זה שאנחנו שייכים לאדמה וברגע שהבנו את זה, היה איזשהו גידור גם בתור אקולוג שאני אחראי, ואני מבין ואני יודע שאני חלק מהביוספירה ואנחנו ביחד צריכים שתהיה לו את הנגישות בכל האדמה, מים, שמש וכל הדברים האלה. ובעצם 15 שנה בהתחלה עמד שני מקלטי, אחר כך פתחנו את זה לתיירות, תיירות חינוכית, והגיעו אלפי ילדים ומורים בשביל לראות את המקום, והקמנו שם כל מיני דברים אלטרנטיביים, מבתים שזה בעיקר גסטי, ותיכונות אנרגיה, זה נשאר באורסקורת. המקום בעצם פועל כמרכז קליטה לאנשים, לרעיונות, לטכנולוגיות, לצמחים ועל פי קוד פתוח, אם נשארים ככה עובדים לפי פטנט, אז כאן בדיוק ובשבוע חזרנו את המירה ובעצם מה שקרה לנו זה משהו שהוא די דומה אם עד אנחנו נרגשנו, וואו, כאן בארץ, יש לנו איזושהי קהילה שאנחנו משתתפים אליה אנחנו עכשיו נרגשנו, ראינו וחווינו שאנחנו חלק, גם אנחנו, חלק מקהילה עולמית של מיליוני אנשים שמבינים שאפשר לחיות בצורה אוהבת ושזה משהו שהוא ריאלי. ומה זה בעצם אוטופיה ריאלית. וזה מה שאנחנו רואים עכשיו. עכשיו זה בעצם זה החזון. רק להרחיב, אני אגיד לכם שלושה ימים, בחודש ספטמבר של 2013, אחד הדברים שבעיניי הוקסם, מעבר לזה שקיבלתי קבלת פנים מאוד חמה, זה שהמזון היה כל כך מזין, שאני, בתור אחד שחי בעיר, אני מרגיש כל הזמן רעב, אצלכם אני הרגשתי כל כך רגון, את חדל מזון ש... פשוט לא חשתי שאני צריך יותר מדי מזון, זה מדהים. בהקשר הזה, אני... שמר כמה זה היה קשור לבחור זה לא שאלה. יש פה כמה דברים שהם מתחברים אחד לשני. בהקשר הזה אני אשמח לשאול אותך, כשאתם חולדים את המתנדבים, כלומר, חברת הדרמה בין היתר גם פרויקט מתנדבים, מה הדברים החשובים עבורך ועבור איתי מבחינת מה שאתם רוצים להרחיב את המתנדבים? מה הדברים העיקריים שחשובים לכם להרחיב?
אותם מצבים של פרטיות. אני חושב שבעצם הדבר המרכזי לגמרי זה שאפשר להרגע שהכל בסדר, כל המערכת בעצם מחיצה אותנו, שאם אנחנו לא מספיק יפים, לא מספיק עשירים, אנחנו חיים בתודעת מחסור שמלחיצים אותנו מכל הרמות. והעולם גדול מאוד, אין פיצוץ אוכלוסין של אנשים, אין מחסור באיזשהו דבר שאנחנו צריכים, אם חסר משהו בדברים שאנחנו רוצים, אבל זאת בחירה. אם חסר משהו שאני מוכן, אני חושב לדבר על קבוע, וזה בעצם הדבר המרכזי והכללי, שאפשר לנשום עמוק, יש זמן, לא חייבים לחוץ, ותסתכלו על זה בכל רמה שאתם רוצים, לא צריך, לא יודע מה, לא צריך, בדיוק כמו שאנחנו, זה בסדר גמור, ואין אף אחד שעומד עלינו, לא לחלוטנו ולא לשום דבר אחר, ולפעול מתוך המרכז, לא מתוך איזשהו משהו, להכיר פעם, להגיע מוצא, אלא באמת, לא בצורה. עוד דבר נוסף שאני אשמח לשאול אותך, היום כשכבר חווה קיימת הרבה שנים, כיצד אתם מרכיבים את הידע שלכם הלאה? כלומר, נגיד כמו שיתופי פעולה עם פרויקטים של משרד החינוך, או עם עוד קהילות נוספות, זאת אומרת, איך אתם לוקחים את הידע שלכם ושולחים אותו לעוד מקומות, כלומר, דואגים שיהיה עוד משיתופי פעולה? בעצם המשיתופי פעולה הזאת, ריטה מאבקן את הידע. טוב, אז כמו שאמרת, במשך שנים שעבדנו רק מתנדבים שהגיעו, אז כן ניסינו לפנות לרשויות, וגם באמת עבר הזמן, אני חושב שאחרי 2009 איכשהו היה איזשהו שילוב, והרשויות בארץ נפתחו לכל הנושא הזה, ובאמת גם ביקוש, בבתי ספר השיח השתנה, ואז בעצם גם לא נראינו כמו איזושהי חבורה מוזרה שמתעסקת עם דברים אלטרנטיביים, אלא הם רצו את הדבר הזה. זה מצד אחד, שיש את הביקוש בכל הזמן פונים, גם גופים מסודרים, כולל צבא אפילו. ומצד שני, לפני כשנתיים התחלנו תהליך בארץ, קבוצה של אנשים, לארגן רשת של קהילות אקולוגיות. תמיד היה בינינו קשר, אנחנו ישראלים, זה חלק ממה שאנחנו עושים באופן טבעי, כולנו מכירים את כולם, כולם מכירים את כולם, אבל החלטנו לעשות מהלך של למסד את העניין, וזה נשמח גם לספר בהפסקה, מי שמתעניין, שזה איזשהו רשת שאנחנו מכירים, גם רוב חלק מהעניין, של רשת תמיכה. אוקיי, אז בעצם, כמו שגור אמר, בעולם יש הרבה אנשים, בעולם יש הרבה קהילות, שרובם מתעסקים בדיוק באותם תכנים שאנחנו מתעסקים, ומחפשים את הדרך לעולם טוב יותר, תומך, לחיות יותר חיים קהילתיים ועצמאיים. ורשת שאנחנו קבענו אליה והזמינו אותה להצטרף, היא נקראת ג'ן, שהיא לא בעלי קובעים בפנקו, שבהתחלה התחילה כקהילות אקולוגיות, אבל היום היא כבר כוללת גם פרויקטים ועוד סוכני שינוי אחרים. ובעצם אנחנו קבענו רשת והקמנו מה שנקרא ג'ן ישראל. במקביל יש גם את ג'ן פלסטין שמתארגנת, ובכל העולם קמות עוד רשתות כאלה. שקשורות אחת לשנייה מבחינת ידע, מבחינת חומרים, מבחינת פתרונות. רציתי אולי להגיד איזה שתי מילים על התפקיד של קהילות אקולוגיות, קהילות בכלל, בתוך תנועה רחבה של שינוי חברתי, כי זו תנועה מאוד גדולה שיש לה הרבה צדדים והרבה אספקטים. והרבה אנשים שפעילים בשינוי חברתי נמצאים בחיתוך מאוד גדול
עם החברה. הם עובדים מול התקשורת, מול הממסד, מול המשטרה, מול העירייה, מול כל מיני ארגונים, מאוד מאוד באינטראקציה מול החברה. וצריכים ללמוד לדבר את השפה שלה וכו' וכו'. והם מתעסקים עם השינוי של עכשיו. באותו הזמן, התנועה הזאת צריכה גם איזושהי מעבדה או חממה כדי לפתח את הפתרונות היותר ארוכי טווח. אתה יוצר קהילה, בעצם אתה יוצר איזשהו מבנה. זה יכול להיות כפר נידח במדבר או בגליל, זה יכול להיות דירה בתוך העיר, אבל זה איזשהו מבנה שמאפשר לקיים בתוכו משהו שונה, משהו אחר, קצת או הרבה מבודד מהסביבה, ומאפשר לחקור ולהתנסות בדברים שהם רחוקים מהמיינסטרים. ואז אפשר לבדוק כל מי שם לפתח כל מיני דברים חברתיים, שכליים, טכנולוגיים, חינוכיים, אחרים. אז הקהילות הן בעצם החממות, מרכזי המחקר והפיתוח של התנועה לשינוי חברתי, והן מאוד מאוד מגוונות, כמו שהתחלנו לראות כאן. אפשר להסתכל על התנועה הספציפית. בהקשר, נשמח לשאול אותך, דרור, מה מוביל אותך בקדימה? זאת אומרת, כשאתה היית, בוא נגיד לי ככה, כמה שנים אחורה, מה עמד לנגד עיניך שהתחלת לישוב? אני הייתי במסע, מסע כזה של גילוי עולם מבחינתי, של החיים. הייתי אחרי 10 שנים של נדודים בעולם, שהייתי בהרבה מקומות וראיתי הרבה דברים ולמדתי הרבה דברים. הייתה קריאה מאוד חזקה פנימית לעצור ולהתחבר לאדמה. גם להתחבר לאדמה וגם לעצור ולהעמיק במערכות היחסים שהרגשתי שכדי להתפתח עוד וללמוד עוד, אני לא יכול להמשיך לזוז ממקום למקום, אני צריך לשקוט. והשלב הראשון היה לעצור בראש פינה לשנתיים, ואחרי שנתיים בגן עדן מטורף בראש פינה, בתוך הוואדי, על המעיין, בתוך שמורת טבע, משהו מדהים, הרגשתי שאני צריך יותר אנשים ואני צריך קהילה. פשוט היו הרבה חברים שלי בקליטה שהתיישבו שם, וזזתי לשם כדי להיות איתם. אגב, אתה תוכל נגיד לתת לנו דוגמה איזה אתגרים עומדים בפניכם בתוך קהילה כשאתם חיים חיי היום-יום? כלומר, התמודדויות, משהו שאתה יכול לשתף אותנו? אני אתן שתי תשובות קצרות. דבר ראשון, בעיניי האתגר המרכזי שעומד בפני כל קהילה וגם בפני כל התנועה לשינוי חברתי הוא האתגר של שיתוף פעולה. זאת אומרת, כולנו באים, או לפחות רובנו הגדול, באנו מבית של אמא ואבא ואחים ואחים, לא באנו מתוך חברה שבטית, מתוך קהילה גדולה מפותחת, גם רוב האנשים שגדלו בקיבוצים, זה לא עובד שם הכי טוב, רוב הקיבוצים, ויש לנו אתגר מאוד גדול לשתף פעולה בתור אנשים שהם קולגות, שהם פירס, שהם שווים, שאין מנהל או מפקד או בוס שאומר מה לעשות וכולם מיישרים כך, אנחנו לא כל כך יודעים איך לעשות את זה, המון קולות, המון דעות, המון רעיונות, המון רגשות, וזה מתפוצץ. כאילו זה, שם אנחנו באים, אנחנו צריכים ללמוד איך לשתף פעולה, וזה בכל מיני וריאציות האתגר הכי גדול, כאילו. כל העולם. בארץ, האתגר הנוסף הגדול זה אדמה. זה יכול להיות פשוט להיות באיזשהו מקום שיאפשר לנו בכלל להיות יחד. בקדיטה, קדיטה האתגר הגדול הוא שאנחנו לא חוקיים. כל קדיטה יישוב לא חוקי. זה חבורה של מתנחלים. זה לנס קורת אחד גדול על אדמות מדינה. הייתה לשם קבוצה עם חזון מאוד יפה לפני 20 שנה. החזון שלהם מתנפץ על האתגר של שיתוף פעולה, ופעם כבר לא שם. כתוצאה מזה, הרבה מהרגעים שהם בנו, והגדרות שהם הקימו, כרגע מאוכלסים על ידי סוחרים. ברגע שמי שגר שם זה הסוחר ולא בעל הבית, אז התוצאה הוא הזנחה, כי הסוחרים לא נותנים את כל ההשקעה שלהם, פלוס העובדה שיש להם חוסר ודאות לגבי מתי יבוא המנהל וימחק את הכל ויעשה מגרשים של חצי דונם, אז הם עוד יותר מקטין את היכולת של אנשים להשקיע. וזה, הרעיות הזאת מייצרת אתגר מאוד מאוד גדול. איפה אתם נמצאים? אצפת. אצפת? אצפת, נוף תנחי, של טרסו, ועצי זי. פשוט דורשתי. אני רוצה לשאול אותך לשיום, קצת על האקטיביזם שלך קצת. כי אני מדבר על איך אתה יוצר אותו, מה עומד לנגד עיניך שאתה עושה את הפעולות במרחב. אני חושב שברמה הכי בסיסית, אני קם בבוקר, שואל את עצמי כל יום לאן הגעתי ומה עושים פה.
העבודה שאני עושה ביחד עם עירית ועוד אנשים על רשת הקהילות האקולוגיות, שלקחת את השלב הבא. אני עובד בתוך איזשהו פרויקט שמייצר תבנית חדשה להתנהלות של תנועה פוליטית, שמאפשר שיתוף פעולה, שוב, בהשפעה על הסביבה, על בסיס של אמון, פרגון ושקיפות. זה קצת אחר ממה שאתם מכירים. תודה רבה. אני רציתי את תמי פרי. תמי אקולוגית עירונית, היא מייסדת קהילת עץ בעיר. היא בוגרת הקורס לכלכלה אקולוגית של העמותה לכלכלה בת קיימא. וגם היא בוגרת תוכנית האנשים של מרכז אשל ומסכנת פארמה קלצ'ר. אני אשמח לשאול אותך תמי, אני קראתי על עץ בעיר וגם הגעתי אליכם במהלך השנים. עץ בעיר מדבר על חזון של חברה טובה, ערכית, מצפונית, בת קיימא, רווחית ומעלה. אני אשמח לשאול אותך מה את עושה באופן אישי וגם חברי העץ על מנת להגשים את החזון הזה. אני לא חושבת שזה החזון שלנו, זאת אומרת, זה לא חזון כזה... ברור, זה החזון של כולנו, של כל אחד, נכון? חברה צודקת ועד כזה מה עמד היה? והרצון שלי הוא להיות באמת, כמו שדור אמר, מקום של בחירה, מקום של ידיעה של הצעת הדבר שבאמת מתאים. רואים טוב לי, רואים לסביבה. השאלה הייתה איך אנחנו עושים את זה בעץ בעיר? אז אנחנו בעץ בעיר אנחנו בדירה קיימת, זאת אומרת, אנחנו שוכרים דירה כמו ש... בהרבה מיגונים אנחנו... בתל אביב, כן, בלב תל אביב. כלומר, אנחנו עושים את הדבר הרגיל והנורמלי ביותר שהרבה אנשים עושים. אנחנו לא מתמודדים עם המדינה יותר מדי, להפך, אנחנו כמה שיותר לא מכניסים את זה למקומות של התמודדות עם גופים שבהחלט מקשים ומגבילים. אבל מסתכלים על הפרטים הכי קטנים של החיים, שהם הרבה פעמים נתפסים כקשים ומגבילים, ורואים מה אפשר לעשות שם, ואיך בעצם לפתוח את זה. זאת אומרת, אנחנו עושים כל הדברים הרגילים. אנחנו נקים בית, שוטפים כלים, נקים איתם באתיה. חלקנו יוצאים לעבוד, זאת אומרת, אנחנו כמה אנשים שגרים ביחד. המספר משתנה, בואו נגיד שזה 6-8 אנשים. אין איזשהו חזון מסוים שכולנו חתומים עליו, אבל זה ברור לנו שאנחנו שם מאותה סיבה, כי רוצים להתרחם את הדברים. אז כל אחד קם בבוקר ועושה את הדברים שהוא רוצה לעשות היום, שזה מתרחם יותר טובים. ויש לנו את המקומות שבהם אנחנו נפגשים. זה יכול להיות במטבח, כשאנחנו פשוט הגיע הזמן להכין אוכל, ובמקרה אנחנו נפגשים שם. זה יכול להיות מסיבה אקולוגית שתכננה בראש, ואז הגיעה הקהילה הרחבה, מעבר לשישה אנשים שגרים ביחד, יש מעגלים מעגלים של אנשים שקשורים לעץ בכל מיני רמות. והמקום בהחלט מציע בועה של החירות. והחירות הזאת היא הנורמליות בעיניי, אבל כשמגיעים, כשעושים את הדרך בתל אביב ומגיעים לעץ בעיר, אז מבקשים החירות. שאפשר להתקדם קיצונית, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר ריק, אפשר להגיד, שקט. אין פרסומות, אין פגיעים, אין נשים, אין תקורים בגלל שאנחנו רגילים לספור בחוץ, אפשר לשבת בשקט, לא צריך לשלם על הקפה, זאת אומרת, מקום בתל אביב שאפשר פשוט לשלם בשקט, ולחשוב, לעצור, ובאמת לבחון איך לעשות חיים תקציבים, זה היה לשאלה? כן, אני אשמח. עוד שאלה נוספת, תשאל אותה, איך זה מדהים להשתתף את הקהילה שלכם עם עוד קהילות ועוד אנשים? כלומר,
ראיתי למשל שיש לכם מפגש זקנים, ויכולה קצת לתת כמה מילים על המפגשים האלה? אז מעגל הזקנים נמצא כאן. תהיה לי עליו לשאלה. לאט לאט עם השנים נוצרים מעגלים. זה באמת מאוד לאט ומאוד קטן. אבל הכי אומן שאפשר, נוצרים מעגלי הגיעה סביב נושאים מסוימים שצפו ועלו בתוך אותו רצון לחיות טוב יותר. אז אחד מהם והראשון שבאמת יותר משנה, שנה וחצי כבר, מאז שתמר התחילה את הרים הדגל וקראה פליאה לאנשים שהם גמרו את הדרך לדגים, מה איתם ואיפה הם. נוצרה בעצם קהילה שהיא מעגל, בתוך עץ בעיר יש מעגל, זה לא בדיוק. זאת אומרת, יש מעגלים שכבר קיימים, ואיתם יש עוד שיתופי פעולה לאורך השנים, ופשוט מתקשר תלוי אירוע או משהו שמתארגן. אבל מבחינת רצף, אז באמת יש את המערכת מהעץ, ויש עכשיו גם את מעגל מהפכת בעלי הבית, שצריך לדבר עליו בפעם הבאה. אני אשמח לשאול את אלון, אלון אדירן, לגבי ההיבט הקהילתי של הבינות הקהילתיות שאתה מוביל ושיש באוניברסיטת תל אביב, שקשור לזה הרבה שנים, כל הנושא של זה, להרחיב קצת על ההיבט הקהילתי של התמונות שאתה מפעיל. כן, אז קהילתיות נשמע בסוף? כן. בינתיים, בלי קצת. הבינות קהילתיות בסך הכל, התפתחות של פחות מ-10, של 15 שנים, 10, אולי התחילו החלוצות, וכל אופן בתל אביב, זה עניין של 8 שנים, אולי טיפה יותר. ואני יודע שמבחינתי המעבר מלעסוק בגידול מזון בבית באיזשהו מעגל סגור לבין לעשות אותם דברים שגם פיזית הם ברמה יותר גדולה, אבל בעיקר הם מגיעים ליצור מפגש עם עוד אנשים, כלומר הרעיון פשוט שאנשים שגרים באותה שכונה יוצרים לעצמם משהו להתפגש סביבו באופן מתמשך, שהוא משהו של יצירה, והוא משהו מועיל כפי שאמרת, והוא משהו שעושה לנו את החיים טובים. שוב, כמוקד של עשייה משותפת, הוא פשוט בעתו בעונה אחת מהפכני, פשוט הוא מהפכני בעתו בעונה אחת, מכיוון שהוא כל כך נגיש, כלומר, אנשים גרים בשכונות האלה עשרות שנים. אני רואה שכשגדלתי כילד באותן שכונות, אז הייתה אינטראקציה, היו זוגות צעירים, והילדים כל הזמן היו בחוץ להורים הזאת. וכלו הילדים, המבוגרים התנתקו, אבל במקום שיש גינה קהילתית ויש עוד פעילויות טובות, הדינמיקה האנושית היא שונה מאוד. גינה קהילתית, כפי שאני מתרומז, מולידה גם יוזמות נוספות, והקשרים הולכים ומתנתקים, ומתנתק רשת של כל מיני יוזמות. קואופרטיב אורגני ושיתוף שטחי פער, ויש לך יוצא בזה. וכמובן אירועים בחגים ומפגשים מוזיקליים וסיפורתיים, כך ש... באופן בסיסי, הנטייה להבין שהגינות הקהילתיות הן קודם כל מוקד קהילתי, והגינון הוא איזשהו תירוץ, זה יכול להיות גם דבר אחר לתורה, מצד אחד. מצד שני, ההתכווננות היא לעשות את הדברים במלוא הכוונה, גם מהבחינה האקולוגית. וגם מבחינה גרנית. ונראה לי שזה לא רק מקרה שזה נובע מתחום הגינון, מכיוון שהחיבור לאדמה שכל כך
חסר לאדם העירוני, פותח את הלב גם לאנשים. וזה יכול להיות כמובן גם להפך, מתוך חיבור לאנשים, נוצר חיבור לאדמה. כמו שאמרתי בהתחלה, פועלת בתחום ייצור נגרות אופניים ועגלות ופתרונות ירוקים. נשמח לשאול אותך גל, אחד מהדברים הראשונים שסיפר אותי, למשל המסע שלך בקהילת מסיבת על אופניים, מההיבט של יכולת לבנות קהילה שהיא ניידת, כלומר קהילה שהיא לא משהו שהוא תלוי במרחב מאוד ספציפי, אלא שאינה במרחב. אני אשמח לשאול אותך, מה עמד לנגד עיניך שחלטת לצאת למשהו שהוא מאוד בעיניי פריסטייל, כמו שאין לו גבולות? טוב, אני אשתדל להיות פוליטיקאי טוב ולענות למה שאני רוצה. הקהילה על אופניים, הייתה רעיון, אחרי שכבר הייתי בכל מיני קהילות. זהו, אמרתי את זה רק יותר. זה סך הכל די נחשב. כלומר, 7 חודשים החליט הרעיון הזה. אני רוצה לדבר על רעיון אחר, למה בכלל קהילה אקולוגית? כן. כן. מישהו יש רעיון, למה ללכת לקהילה אקולוגית? הבריאות שלנו ועכשיו בימים אחרינו. בריאות, שירותי קומפורט, לגדל אוכל, להסתובב עם אנשים כמונו, וזה לא הסיבה הכי חשובה. בגלל מה לנסוע לחו"ל. בעיניי, הסיבה הכי חשובה לעבור לקהילה אקולוגית... לשמור על כדור הארץ. היא כסף. למה כסף? התרבות שאנחנו נמצאים בה, התרבות שאנחנו נמצאים בה כרגע, ההרגלים האלה שלנו הם האויב הכי גדול שלנו, מה שמאיים עלינו להפריד אותנו ולשמור אותנו בבתים מכוערים לבטון, שעולים 30 שנות משכנתה, והדרך שלנו לצאת ממעגל העוגלים, מכירים את העוגר שרץ בתוך הגלגל כל הזמן, אחרי הזנה של עצמו, הדרך לצאת מזה היא לגור ביחד. וחוות אקולוגיות, כל מיני קהילות אקולוגיות, קומונות, אנחנו סוחרים בדרך כלל מבנה אחד גדול שבו אפשר לחיות הרבה אנשים. אם זה אדמה, אז גם בהחלט אפשר לשים עליה אוהלים וכיפות אקולוגיות ויוזים, ויוצא לכל אחד מחיר של מאות שקלים בחודש. אני גרתי בשנה האחרונה בקהילת הבית האקולוגי בנווה איתן. אנחנו שכרנו מבנה גדול, 150 מטר ברובע, שהיה שם הרבה סלדים, בקיבוץ שהיא באזור ספר. כמה שהמחירים שם לא גבוהים, אין שום אוניברסיטה בסביבה. וככה אנחנו סוחרים בית ב-500 שקלים בחודש. הארנונה שאנחנו משלמים היא קצת יותר מזה. אבל סך הכל, אם אנחנו 3 אנשים, אנחנו מתחלקים באוכל והכל יוצא לנו מאות שקלים בחודש. בכסף הזה שאנחנו לא צריכים לשלם, ה-5,000, 6,000 שקל שכל משפחה אחרת משלמת, שהולכת על אוטו והדירה, אנחנו יכולים לא לעבוד ולהתרכז בפעילות אקטיביסטית ולעשות מה שאנחנו חושבים שיכול להציל את העולם או מה שעושה לנו טוב. אז אם אתם כבר אוכלוסייה מבוגרת שלא נמצאת במרוץ אחרי
אחרי השכר דירה, אז אני מבקש מכולם, תפתחו את הדלת, תפתחו את החווה שלכם, תאפשרו להיטים לבוא לגור אצלכם בחצר, תאפשרו לאנשים אחרים או תצטרפו קבוצה. מה? הם לא רואים, שאמרו לך את הדלתות, אבל כן באו. באו קצת, כן. ואם, ואם אתם עוד לא בוגרים מספיק, אז אני אומר לכם, אל תיכנסו למשחק העוגרים, אל תלכו ללמוד ולהגיד, לא, רק עוד שנה אני אגמור את התואר, אני אעשה כסף ואני אהיה כמו כולם. הנורמטיביות. את הילדים. אני מקווה שאני אשאיר לך על הקהילה הלוחה. גם אני אשאיר את התעודות שלך. בוא, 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 בהמשך דברים, אני אשמח לשאול אותך, מה לדעתך ההבדל המהותי, כפי שמשתקף לנגד עיניך היום בנווה איתן, מה ההבדל בין הקהילה האקולוגית שאתה בנווה איתן לעומת המודל ההיסטורי הקיבוצי? יכול להיות לך לדבר על הקיבוץ? שאול? כן. נווה איתן זה קיבוץ רגיל, 90% מהקיבוצים הם מוצרקים, נווה איתן. התחילה להתקדם כבר בשנות ה-90, היום המשכורות הן דיפרנציאליות, יש חיוב נכסים, אנשים מקבלים את הבתים בהם הם גרים, לא רק בית אחד, אלא בית וחצי או שני בתים שמקבלים, וכל אחד מסתגר, עמק בית שאן, אתם יודעים, חם מאוד, כל אחד מסתגר מאחורי דלתותיו ומאחורי מזגניו, וחי בעצמו. כל אחד גם מנסה לדאוג למשכורת שלו בעצמו. פעם היה מטרה על הקיבוץ, שעוד היה במה להיאבק, להיאבק על האדמה, להיאבק למען ישראל, להיאבק למען כל מיני דברים. ואז היה הרבה רצון וכולם עבדו ביחד ולא התלוננו שהם קיבלו רק ביצה קצר אחד ארוך. ברגע שכבר לא היה מטרה, אז התחילו להסתכל אחד על השני, למה הוא מקבל יותר כסף, למה לא נכנס עם האוטו עד הבית, ואני לא. זה ויכוחים קטנים שהובילו לסיבובים גדולים. הבית האקולוגי הוא קומונה בעיר הנפילה. התחלה של התחלה, רק שלושה אנשים, אנחנו מזמינים עוד אנשים לבוא ולחלוק איתנו את המרחב, ויש בקיבוץ עוד בתי ילדים ועוד מקומות לזכור בזיל הזו שאפשר לעבוד, זה כבר קומונה מגובשת ולחזור שנצטרף לקומונה אחרת, אז יש מקום גם לזה. המטרה, העניין שמייחד אותנו כקומונה אקולוגית היא א' שירותי קומפוסט, זה גם שירותי קומפוסט. שאלה פתוחה לכל חברי הפאנל. אפשר לשאול את גרמה עכשיו? שאלות בסוף. שאלות בסוף, אנחנו נתקדם ואחר כך יהיה אפשר. שאלה פתוחה לכל חברי הפאנל. היום כשאנחנו קוראים על מחאת הפלפלים ועל כך שחקלאי בוחר את הסחורה שלו בשתיים או שלושה שקלים, וכשזה מגיע לצרכן, אחרי כל השרשרת, וקונה את זה ב-5 שקל קילו לפלפל, מבחינת המלחמה בכל ההידרדרות הזאת, בכל התהליך שפוגע, איך אתם, כלומר, מה אתם חושבים בתור פתרון אפשר לעשות כדי למנוע את השרשרת הזאת של עודף מתווכים למיני מה שאותו פלפל מגיע לצרכן? לא ללכת לסופר, זה הכיוון הראשון, ואולי גם זה היה המצב. מי שחי בעיר ועוזרת לאנשים אחרים לחיות בעיר ולא להיכנס לסופר או לאחר
להתחיל לצאת ממנו, אני יכולה להסכים מה שזה אמר עכשיו, דבר ראשון, זה הכי נגיד, זה באמת, כאילו נורא מסובך, אבל זה כל כך נגיש לנו, זאת אומרת, כל יום יש לכל אחד מאיתנו הזדמנות, פשוט לא לעזור למערכת שלא עוזרת לנו, פשוט להפסיק, לא צריך לפגוע, לא צריך לעשות שום דבר נגד, אלא פשוט להפסיק לשחק את המשחק שלימדו אותנו מגיל אפס, לשחק. וזה עושים כל פעם מבצר אחד, אז קם לביחי שותפי ואסבעיל באותה תקופה, ועכשיו שותפתו של דסי, יצא עם קמפיין יוצאים לסופר, וכל אחד יכול עדיין למצוא אותו יוצאים לסופר באינטרנט, והתחילה משהו שעכשיו אני ממשיכה ומעמיקה בקורס התוכנית השנתית המלאה ללימודי משק בית שלם, האקולוגי של הצבעים, ועדיף אני אחת המשתתפות. ומה שאנחנו עושות, גם בקמפיין וגם בתוכנית הזאת, זה כל פעם מוצר אחד. אז עכשיו המשתתפות בתוכנית עשו רשימת קניות, ועשו אתם רשימת קניות של כל הדברים שאתם אחד אחד, ואני תדברו על אף תמותפלית, כל הדברים שאתם קונות, קונים, בסופר סופר פארם, ניצת הדובדבן, כל מקום שניתן לכם את חוויית הקנייה, עם הקופאית בסוף, מה רשימת הקניות שלכם? ואז תעשו לכם את הרכית הדבר, העמדה הראשונה זה, אני צריכה את זה או לא צריכה את זה? שאלה, פשוט שבו מזה, תנשמו ותשאלו באמת. אחר כך, אוקיי, מאיפה אני קונה, אני צריכה, אם לא, אז מסוימים כך, וזה לא קונים את זה, אף פעם. אם כן, אז מי אני קונה את זה? סופר. ואז לפעמים יהיה לנו את המעלות אחרים, אבל אתם לא קונים מקומות אחרים. והעבודה שלישית, אני יכולה לעשות את זה בעצמי. אז רק כן, לא, לא איך. כן, אף כן אני יכולה. אני לא יודעת. לא עושה שאתם תמצאו איך, או מי שאתם תעשה. אני תמצאו כל פריט ופריט. יש לו תשובה, ו... 9 שנים של בלי סופרים, אני חושבת שזו הוכחה מספיק טובה, ויש ואולי חשוב לציין שלפני 9 שנים עשיתי את כל הפרויקטים של סופרים. זאת אומרת, עשיתי את המהלך הזה, לא ברד פוליטי, אז עכשיו, שוב, מבחינת החיים בעיר, למרות שזה רלוונטי לא פחות אולי יותר גם לחיים מחוץ לעיר, אבל רוב האנשים נמצאים. האפשרות של גידול עצמי של מזון כמובן למי שזה מתאים לה, למי שזה מתאים לו קיימת, והגינות הקהילתיות כמובן פותחות את עצמך, והאפשרות של ניקוז מזון. בין אם בעיר, בין מחוץ לעיר, גם יש אפשרות שאני מרבה להפנות אליה אנשים, להזיך, ובעיקר ליישם אותה בעצמי, כל דבר כמעט קודם. יישום עצמי, ואני אומר את כל זה, עד עכשיו ברמת לכאורה תיאוריה, אבל בתור אחד מצוות האוכל של הכנס הזה, אחת המטרות כאן היום היא להגיד את זה הלכה למעשה באוכל של הכנס. ויש שם על לוח המודעות פירוט מלא של הכל, תוכלו לראות את כל הפרטים, אני גם אקדים כמה מילים לארוחת הצהריים. קראתי לזה זמן אוכל מזון לשינוי עכשיו, כיוון שאנחנו מדברים הרבה בכנס הזה על לעשות את המחר, אבל השינוי הוא עכשיו, כמו שסמי אמרה לעשות את הייצובי. זה כבר מהיום. אז כל מה שיש פה הגיע למקורות הכי טובים שאפשר, שזה כל האפשרויות שציינתי קודם, שציינה תמי, וזה מפורט כאמור על אותו דף, שליפות, גינות קהילתיות, ובקיצור המון מזון שהתקבל בחינם משאריות, מעודפים, או נקנה ישירות מהמגדלים או מהיצרנים. ותחשבו על זה שאנחנו מאכילים פה, לא ספרתי, לא יודע, 100-200 איש ב-700 שקל.
שאלות הסוף מהקהל, אנחנו רוצים לדבר שיחה. אני רוצה להוסיף שהשאלה הזאת שהעלית לגבי... כמות המתקצים שיש בדרך. כן, זו שאלה מערכתית, נוגעת בצדדים הכלכליים והלוגיסטיים של איך המזון מגיע מהחקלאי לשולחן שלנו. ובגלל זו שאלה מערכתית, היא נוגעת בהרבה דברים שהם לא דווקא קשורים לקהילות. אני רוצה לראות למה שדיברתי קודם, אנחנו מתעסקים דווקא בפתרונות מיקרו, פחות במקרו, במידה מסוימת. ויש שם הרבה פעמים מזרעים לפתרונות מקרו. אז זה דבר ראשון. יש כן מי שמתעסק בדברים האלה, וזה דברים כמו היוזמה לחקלאות חברתית ישירה, כמו כל התנועת הקואופרטיבים, שנותנת מענה שהיום מתעסק ב... חלופה קואופרטיבית, לקחת חזרה, כתנועת נגד להפרטה, לקחת חזרה להצברה, לבעלות קולקטיבית שלנו על החנויות ומחליט הסופרמרקטים, והייתי מאוד שמח לראות בהמשך הדרך גם קואופרטיבים שלוקחים חזרה לידיים את הפצת המזון, את הסיטונאות, את הלוגיסטיקה, את החקלאות בקנה מידה גדול. זה נוגע גם בשאלות תרבותיות של אוטונומיה ואיסור מזון, החל מרמת משק הבית, מה אני מסוגל לגדל על עדן החלום שלי, דרך הרמה האזורית, ביישוב ובעמק שאני גר בו, ועד רמת המדינה כולה, אם מדינה יכולה לגדל לעצמה את המזון. אני חושב, ראינו לפני כמה זמן מה קרה ליוון, שניסו להגיד לא, ועסקה מאוד רעה שהאיחוד האירופי ניסה לכפות עליהם, אמרו לא, ואז עשו להם ככה, ואמרו, טוב, בסדר. אחת הסיבות זה שהם אמרו טוב בסדר, זה שיוון ב-20 שנה האחרונה איבדה את עצמאות שלה בייצור מזון, והיום אם הם היו עושים שריר, פשוט לא היה להם מה לאכול. אז זה הולך לעוד רובד של העניין הזה. זהו, אני חושב שעכשיו אני אמרתי. אני חושב שעקר, אני הולכת היום, אני גרה בחדרה, אני גרה בדיר. אין לי גינה, ואין לי את כל הכלים מסביב. אני רוצה היום ללכת, לקנות תיכונית לצורך העניין, משהו שגורם לי גם מאוד מתקצר, זה עולה פי 3 בשוק. אני שכחתי להוסיף עוד דבר מאוד חשוב, שהוא גם נותן תשובה אלייך, אני לא צריך את זה. אני את האוכל שלי, כל הפירות והירקות שלי, וכל השכנים שלי, גם אנחנו קוראים סולטן. מה זה סולטן? סולטן הוא חקלאי דרוזי מתוק שגר בשפרעם, הוא והמשפחה שלו, ואבא שלו, והדוד שלו, וארבעה בני דודים, מגדלים אוכל כמו שהסבא גידל, זאת אומרת, הם לא עברו, זה לא אורגני, זה פשוט כמו שהיה פעם. אין להם תעודות, אפילו לא התחילו אף פעם להשתמש בריסוסים. ואנחנו גילינו אותם בשוק, התחלנו להזמין מהם, ועכשיו הם מספקים לכל החברים שלנו בקדיטה, וכל החברים שלנו בבית קשר, בחוקים, בציבון, בחוקים וכו'. כולנו קונים ישר מהחקלאי, בלי שוק פערי ציבוך. אנחנו מכירים את הבן אדם, היינו עושה בבית, היינו בשדה, אנחנו יודעים איפה זה מגיע, אנחנו סומכים עליו. הוא מכיר אותנו, הוא בחיים לנו כל הזמן שהוא לא טוב, הוא אוהב אותנו, הוא מכיר את הילדים שלנו, הוא יודע מי אוכל את הדברים שהוא מוכר. וזה מאוד אפשרי, צרו קשר עם החקלאים, תרגינו ביחד, עשו הזמנות שיצדיקו את זה שהחקלאי יבוא לכם עם טנדר ויביא לכם מהשדה ישר עד הבית, זה אפשרי. גם בעיר אתה גר בקרבת הרבה אנשים. ליצור קשר עם אותם אנשים, לקנות ביחד את המזון בסקים או בקורותר בדיים. והכי טוב זה גם לבשל ביחד, ואז במקום השעתיים שאת מבשלת למשפחה שלך, תבשלי 3 שעות ותבשלי ל-20 אנשים. ולזרוק את השירותי קומפוסט. עוד. איפה יש כאלה משפחים קואופרטיביים? תגיד. אני מודה לכל האורחים שהגיעו עד היום, שהגיעו עכשיו, ולכל הקהל שהגיע, ואני מקווה שתיקחו מפה כמה שיותר רעיונות, תיקחו גם רעיונות, גם דרך חיים, חילקו פה המון ידע, תשתמשו בזה. תודה.
תודה לכולם.